ערב טוב, אנחנו במפגש מספר 9 של הקהילה שלנו אונו טוק. האמת שזה כבר שבוע שני ברצף שפתאום קופצים לנו מפגשים שלא מתוכננים. שבוע שעבר היה רועי פרידמן עם המיזם שלו Never Again, ובדיוק זה נפל ביום של יום ירושלים, ובדיוק אחרי יום ניצחון זה נפל דווקא סמלי מאוד. ו היום יש לנו שוב ככה בבום מאתמול להיום, אסף, אסף שמואלי המשבריסט, כמו שהוא קורא לעצמו. היה מתוכנן לנו לספטמבר, ופניתי אליו, אמרתי בו, המשבר היום, לא בספטמבר, וצריך לדבר, ואתה כנראה הכתובת, והוא באמת הסכים מיד, ואני רוצה להודות לו על זה. אנחנו נדבר על המצב הנוכחי שעובר עלינו ולאור כל מה שקורה ברשתות החברתיות, מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות, ובאמת נתייחס למדינת ישראל אולי כמותג, אם זה נכון לעשות או לא, תכף נראה, ואם זה כן מותג, אז מה המודל המתאים בשבילו? כי מכל המודלים שאני הכרתי עד עכשיו, לא הצלחתי להתאים משהו. אם זה משפח, אז כעיקרון מי שהכי מעורב והכי אוהב את ישראל אמור למשוך את השאר, אבל לפי מה שקורה ברשתות חברתיות, אנחנו רואים שהכל מבעבע כלפי מעלה מאשר לרדת למטה, כמו שאנחנו מכירים במשפח. או שאייל, למדת אותנו מתיחת מותגים, אולי המותג שלנו מתחנו אותו יותר מדי, או שההסברה, כמו שאומרים, זה משהו שצריך להיות כלי שיווקי, שהוא, כמו שמוטי אמר, למד אותנו, זה שכנוע, ואולי אנחנו לא יודעים לשווק או לשכנע. אז יש לנו המון שאלות, המון. וכמו שרז אייפרמן אמר לי, יש ספר, Questions is the answer, זה יכול להיות שבאמת נכון להתחיל בשאלות, אבל השאלה עיקרית יותר, האם אנחנו שואלים את השאלות הנכונות, כי גם זה חשוב. בקיצור, יש המון שאלות, וכמובן שלא נצא מפה עם פתרון. זה שאלות שמרחפות מעלינו כבר אלפי שנים. אבל אנחנו כן צריכים לדבר על זה ולהבין, ובשביל זה הבאנו את אסף. ואסף פה בשבילנו כדי לעזור לנו עם הניסיון שלו, ואנחנו מהצד שלנו. אז אסף, הבמה שלך, אנחנו נשמח שתציג את עצמך קודם כל, ספר קצת על עצמך, איך הגעת לזה, איך נהיית משבריסט בכלל, למה בחרת בזה דווקא, ושנתחיל, הבמה שלך. עשיתי את הפנייה הלא נכונה, וזאת הייתה הדרך. אז אהלן, אני קוראים אסף שמואלי, אני לא בטוח שאני יכול להתחרות בענייני הסברה, אבל בענייני משברים אני קצת שם. והסיפור שלי הוא שפשוט רציתי למחזר בקבוק, פלסטיק, אז בלימודים תקשורת לפני איזה 20 שנה פלוס, וכך הצטרפתי למגמה ירוקה, והפכתי להיות סביבתי. ועצרתי דחפורים, הפגנות, מאומות, כביש 6, קולות ניצנים, להפגין מול אריק וכן הלאה וכן הלאה. ויצרתי משברים לאחרים. אחר כך הייתי עיתונאי, ועדיין ייצרתי משברים לאחרים, ואז לפני 12 שנים בערך, קיבלתי תיק להיות יועץ תקשורת של אגד, במסגרת עבודתי בערד תקשורת אצל אייל ערד, ליאור פורר ויובל ערד. וזו הייתה תקופה שהרשתות החברתיות נכנסו, גם אגד נכנסה לרשת והרשת נכנסה באגד, ולא היה ממי ללמוד מה לעשות. אז ציידו אותי בשתי תובנות. אחת, אל תתווכח, כלומר, אל תעצבן אנשים, ושתיים, תתנצל. שתי התובנות האלה לא נכונות, הן לא טובות, כי לא תמיד אני יכול להתנצל, ולפעמים אני מתנצל, אני עושה תקלות במקומות אחרים, ולפעמים, אם אני מעצבן את הגולשים מספיק,
ובעיקר אם זה לא הגולשים הרלוונטיים, אז אני יכול לגרום למסר לעבור הרבה יותר חזק ממה שאני אעשה בכל מצב אחר. והעסק הוא קצת מסובך. לקחו כמה שנים, לקחו ים של פוסטים וטענות ומשברי רשת, עד שיום אחד נפלה לי התובנה שכנראה זה מה שאני צריך לעשות. פרשתי והלכתי ללמוד. לא היה לי כל כך מאיפה ללמוד. חיפשתי חומרים על משברים ברשתות חברתיות, מצאתי הרבה חומרים שישנם כאלה, אבל לא מצאתי תורה סדורה. איפה אפשר ללמוד מה לעשות במקרים כאלה, א' מוביל לב', ב' מוביל לג', חוקיות או משהו כזה. ואני מתנצל, יש לי פה רעשי רקע, כי ילדים זו השעה, מה לעשות, זה מה שבחרתם, תתמודדו. וזהו, ועשיתי את הדבר הזה. ומכאן בא הרעיון להקים בלוג שנקרא בהתחלה על סף משבר, ולאט לאט זכה לשינוי, די מהר זכה לכינוי המשבריסט. ואני אסף שמואלי, הבלוג הוא המשבריסט, זה שני דברים שהם קצת שונים, למרות שאנשים די מכילים את זה ביחד. בהמשך התווסף לו גם פודקאסט שנקרא שערה ברשת, בהמשך, כמה שנים אחר כך, הוא כבר קיים איזה 6 שנים פלוס, ולאט לאט גיליתי שאני חוקר וחוקר ושואל את עצמי שאלות, ומנסה להבין, ואחד הדברים הראשונים שהתחלתי להבין, שבכל משבר רשת יש גרעין מסוים שהוא שיימינג, ביוש מישהו באמצעות הרשתות החברתיות. והעולם שבו אנחנו חיים משתנה, כי פעם מי שהיה נושא בעול, או יותר אנחנו נושא בבלעדיות לביוש, היו כלי התקשורת, והם היו אומרים לי מה נכון ומה לא נכון, ואם הייתם רוצים להקביל את זה למשהו, היינו מסתכלים על הפרצוף של יונית בסוף האייטם, ויודעים מה אנחנו צריכים לחשוב עליו. והעולם הזה השתנה, הוא כבר לא קיים. אנחנו יכולים לבד להחליט מה אנחנו חושבים על האייטם, אנחנו יכולים לבד לכתוב, אנחנו יכולים לבד להחליט על מה אנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו רוצים לכתוב, ואם התקשורת טועה, אנחנו נתרח ואנחנו נגיד לה את זה, אנחנו רואים את זה היום, בכלי התקשורת עצמם, שכל מיני אנשים בחוץ מגיעים באמצע לכתבים, ואומרים להם מה, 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 עד כמה הם טועים, לצערי אנחנו רואים את זה בצורה יותר אלימה של הנושא הזה, אבל העולם הזה השתנה. וברגע שישנה מספיק אנשים שחושבים שהמותג לא בסדר, שהוא צריך להתבייש, ואני רוצה שאנחנו נבחין רגע דבר נוסף שהגעתי אליו תוך כדי הסיפור, זה ההבחנה הברורה בין בושה לבין השפלה, בין רגש שהוא חברתי לחלוטין לבין רגש שהוא אישי, אז בושה זה בעצם גרימת חוסר נעימות מסוימת לאדם או ארגון או גוף מסוים שחרג מנורמות חברתיות מוסכמות. אגב, סלקום, שאנחנו הזכרנו את שמה, חרגה מאיזושהי נורמה חברתית מסוימת, רק שלקח לה זמן להבין מאיזו נורמה היא חרגה, היא חשבה שהיא מאוד בסדר לפי הנורמות החברתיות שהיא החזיקה, ולא הבינה שמדברים בכלל על נורמה אחרת. וכך היא נכנסה למשבר שגורם לה גם לנפילה בבורסה, ולניתוקים של מנויים לפי הדיווחים. וזה בגדול, ברגע שיש לנו קבוצה מספיק רלוונטית, ברגע ששיימינג מאומץ על ידי קהל היעד שלו, הקהל הרלוונטי למותג, זה יכול להיות צרכנים, זה יכול להיות מחזיקי עניין, זה יכול להיות פוליטיקאים, זה יכול להיות רגולטור, וכמובן זה יכול להיות מתחרים. אז ברגע שזה שם אנחנו נמצאים במצב של משבר רשת, כלומר לא כל פוסט שכותב משהו לא בסדר על מישהו, הוא בהכרח משבר רשת. עכשיו, אנחנו נמצאים בנקודה מסוימת שכל ההסברה, או כל השיח, הזירה התקשורתית, כבר לא מתנהלת רק בתקשורת, זאת אומרת ברשת. בעיקר ברשת. זה נכון שיש ים כתבים בארץ, זה נכון שכולם חושבים שבגלל שנוח לכתבים להיות באזור עימות שנקרא ישראל, ולשלוח, להיות פה עם כל המשפחה שלהם, מה שהם לא יכולים לעשות בסודן או במקום כזה, אז זה מייצר יותר מדי אייטמים על ישראל, זה בסדר, זה אחלה, אבל השיח היום מתנהל בכמויות הרבה יותר גדולות ברשתות חברתיות. אני סתם אתן לכם דוגמה מסוימת מאגד, שבגללה נכנסת לתוך העסק הזה, אני טיפלתי בשאילתות, בפניות של עיתונאים, בערך ב-350 שאילתות בשנה, בשנים 2010, 2011, 2012 וכן הלאה.
כשעזבתי את אגד בסוף 2015 והקמתי את, את Common Sense, משהו בעצם המשפטיסט, הגענו ל-120. זה לא שאגד נעשו יותר טובים באופן מהותי, אני רוצה לחשוב שכן, אבל זה לא. זה לא ש... לא יודע, כלי התקשורת הפסיקו לשאול. זה פשוט רוב השיח, רוב הטענות, רוב העניין עבר לרשת. התקשורת כבר מנסה, אני הפכתי להיות אדמין, איזה יופי, אני יכול להשאיר אנשים? התקשורת מה שהיא עושה לא, בעצם... לא, אתה תתרכז במה שאתה טוב בו. אני אתרכז בזה, בו. אני אשר. התקשורת מה שהיא עושה היא לפעמים יוזמת אייטמים, אבל בהרבה מקרים אחרים, היא בסופו של דבר מהדהדת או מייצרת סוג של אמפליפיקציה לשיח שכבר מתנהל ברשתות החברתיות. התקשורת משנה את תפקידה באיזושהי תצורה. והשיח הוא שם. לא מעט דברים נקבעים כבר שם, ברשתות החברתיות. עכשיו, כשאנחנו נמצאים היום בעידן הזה, וכשישראל נמצאת במצב של עימות מול חמאס, השיח נמצא שם. והציבור הכללי בעולם, בכל המגזרים, בכל הנורמות שהוא חי לפיהן דילקתי פה על ים חומר, אבל לא משנה, הוא רואה בישראל כמישהי שחורגת מנורמות חברתיות מסוימות. ולכן הוא מבייש את מדינת ישראל, או את הצבא של מדינת ישראל. אמירות שנעשות בשם מדינת ישראל, או את התנהגויות הרשת של החשבונות הרשמיים של מדינת ישראל, דוד צבי ישראל לדוגמה. והוא טוען שהם לא בסדר. והוא מוכיח אותם, והוא רוצה בעצם לתקן משהו שהוא תופס כעוול. ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. למה אנחנו צריכים להתמודד עם זה בגדול? מכמה סיבות. הראשונה שאותה אנחנו מכירים מפעם מההסברה, ככל שדעת הקהל יותר... לטובתנו, ויש פה מספיק אנשים שיודעים את זה יותר טוב ממני, אז יש פחות לחץ על קובעי המדיניות, כלומר יש פחות לחץ שקובעי המדיניות האלה מפעילים על ישראל, חלון ההזדמנות לפעולה צבאית הוא נרחב יותר, גם חופש פעולה הוא נרחב יותר. ככל שיש יותר טענות, יש יותר לחץ, חלון ההזדמנות מצומצם יותר, חלון הזמנים אפילו, מצומצם יותר. זה אחד. הדבר השני הוא כבר... מידת ההצלחה, אנחנו כבר בכמה עימותים מחפשים את תמונת הניצחון, אני חושב שהתמונה הכי בולטת שעלתה לנו 33 הרוגים במלחמת לבנון השנייה שחיפשנו תמונת ניצחון ואנחנו עדיין לא מוצאים אותה. הרשת מספקת לא מעט תמונות ניצחון, מיני תמונות ניצחון, מקרו, מיקרו תמונות ניצחון שונות למגזרים שונים, לאוכלוסיות שונות. וכשאנחנו חוטפים ברשת זה ניצחון לצד שני. ההסברה שלנו, היא שיבת ערך בנקודה הזאת לעוצמה שלנו, אסטרטגית, באיזושהי תצורה. לא, זה לא קשור לכלי נשק שיורה, אבל זה קשור לעוצמה של ישראל, לחופש, לתחושה של ישראל, עד כמה היא חופשית לפעול או לא. תוסיפו לזה גם דבר נוסף. אנחנו נמצאים במצב שבו יש ים ישראלים בחו"ל, שפועלים, חברות, מותגים, עסקים, מסעדות, ענף מסעדנות שקפץ לחו"ל, בגדים, מה שאתם לא רוצים. כל, ושחקני קולנוע, כל מי שאנחנו מייצאים לחו"ל, תכנים שאנחנו מייצאים, כל אלה נמצאים היום תחת זכוכית מגדלת הרבה יותר גדולה, גם הם נכנסים תחת אותו דבר שנקרא משבר רשת. ככל שאנחנו לא נייצר את הפלטפורמה, האמירה המסוימת של everything is cool, בעצם אנחנו גלגלים את המשבר הזה למישהו אחר. אנחנו מגלגלים אותו תמיד, לחלק הקל יותר. זאת אומרת, אולי לבייש מדינה זה משהו שהוא קשה, קל להתגייס אליו, אבל אין לו משמעות פרקטית, כשאנחנו מגלגלים את זה פתאום כרגע, למסעדה של אסף גרנית בפריז יותר קל, כשאנחנו מגלגלים את זה לתוך החנות הבגדים של פוקס בלונדון, זה יותר קל. וככה אנחנו בעצם מאפשרים כל מיני מטרות קטנות, יעדים קטנים לשיימינג שהופכים להיות משברי רשת ל... אזרחים או לעסקים או לכל מיני שליחים של המדינה. ואנחנו איפשהו מאבדים פה את השליטה הנקודה הזאת. עכשיו, כולם מדברים שהבעיה בהסברה היא שאין לנו צבא של הסברה ושאין לנו מספיק מסרים להסברה ושאין לנו חומרים להסברה
ושאין לנו ושאין לנו שהכל לא בסדר. אבל אני לא מומחה ענק להסברה. אני יודע דבר אחד מאוד פשוט. שכשמבשים אותנו על כך שאנחנו חוגים מנורמה, אנחנו צריכים להחליט איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. ובגדול, יש שתי אופציות. או שאנחנו מקבלים את הנורמה שבשמה אנחנו מבוישים ומתמודדים, אומרים שהעובדות לא נכונות, ושאנחנו מאוד מושכימים לנורמה הזאת, כלומר, יש טעות בביוש. יכול להיות מאוד שאנחנו מחמירים יותר ממה שנראה, ויכול להיות שאנחנו צריכים לפעמים להתנצל אם אנחנו מקבלים את הנורמות. האופציה השנייה היא להציע נורמה חלופית, ולומר שהיא חשובה יותר, היא נכונה יותר. אני אקח את הדוגמה הקלאסית לנושא הזה, כשטראמפ בישו אותו שהוא פשוט משקר, או שהוא בריון, הוא אמר שזה ניסיון השתקה של דמוקרטים בכלל, אנשים שבעצם מיישים את המשטור הפוליטיקלי קורקט, ויצר נורמה חליפית אחרת שהרבה אנשים הזדהו איתה. מה הבעיה אצלנו? שאנחנו לא החלטנו מי אנחנו. אם אנחנו נקביל את זה דרך אגב, אלן גיא, תתערבו, תפריעו, תדברו. מה העניינים, אסף? אם נקביל את זה למותג, אנחנו בעצם מקבילים את זה למצב שבו... אסף, אמרת שאפשר להתפרץ, אז אני באמת שאלה שבוערת. חובה להתפרץ. איך זה יכול להיות שיום, כאילו, יכול להיות שבהמשך לדברים שלך, הרבה יותר קל לנו להפיל את זה על הנציגים שלנו בחול, מאשר על משרד הסברה או על משרד החוץ, כאילו אני 3 שעות אחרי שהמבצע התחיל, כל משפיען, ננו משפיען, כל כאילו בן אדם, פשוט תייג את גל גדות, תגיבי, תגני עלינו. אוקיי, אז בואו נחלק את זה לשניים. רגע, סליחה, לא סיימת? לא, ואני ממשיכה כאילו את הדוגמה, כאילו מאיפה זה בא? זה בא כי אין לנו אבא לפנות אליו? מבחינתנו, זו הכוונה, כאילו, לשם אתה לוקח אותנו? אנחנו מרגישים חשופים בצריח, בהסברה. אבל, בוא ניקח את הצד אחורה, שנייה. אני לא יודע כמה אנשים פה הם מנהלי שיווק, או היו מנהלי שיווק בכל מיני ארגונים, או יהיו מנהלי שיווק, אתם תדעו, אני אומר לכם שהעצות, ואני מתוח שמיכל תוכל להזדהות בנושא, העצות הכי טובות למנהל שיווק, תמצאו אותו אצל מנהל לוגיסטיקה, אצל מנהל משאבי אנוש, אצל סמנכ"ל התפעול, אצל המחסנאי ואצל השומר בכניסה. כולם יודעים שיווק. כולם יודעים להגיד לכם מה אתם אמורים לעשות. וזה מה שקורה עם ההסברה, כולם אומרים לנו מה לעשות בהסברה. אבל תפקידו של מנהל השיווק הוא לא רק המסר שיוצא החוצה, הוא לנסות להבין יותר טוב מה האסטרטגיה של הארגון, האסטרטגיה השיווקית, מה התובנות שרלוונטיות ללקוחות, מה התובנות או הפיצוח, שמתאים למוצרים של, או למותג עצמו בכלל, למה שהוא רוצה להעביר, מה האישיות שלו, ומה המסרים בכלל, ועוד ועוד ועוד, עד שזה מגיע לבריף ולקמפיין ולתוצר של הקמפיין. פה אנחנו ישר רצים לתוצרים של הקמפיין. עוקפים את כל התהליך הזה בכלל. ובעצם מה שחסר למדינת ישראל זה לא התוצר. מה שחסר למדינת ישראל זה השאלה מה היא רוצה. מהן המטרות שלה, מה היא רוצה להשיג ומה הסיפור שלה. כי כרגע, לפחות במבצע הספציפי הזה, הסיפור שלה כפול. אחד, אנחנו מותקפים, אז אנחנו יורים. 2, אנחנו מנצחים את חמאס. אנחנו הורסים את עזה כשאנחנו מנצחים את חמאס. שני הדברים האלה לא משתלבים ביחד לעיניים חיצוניות. אולי המורכבות הזאת בתוך ישראל היא משהו שניתן להבין אותו, אבל בעיניים חיצוניות לא מספיק ברור איך אנחנו מותקפים ושם יש הרס. לא מספיק ברור איך ברמת גן שנפל טיל שהרג מישהו ושגרם נזק לבניין, הוא לא משתווה בכלל לנפילה של 13 קומות של בניין מרכזי בעזה. זה לא נראה לעיניים חיצוניות אותו דבר. עכשיו, זה לא שאי אפשר להסביר את זה, זה לא שאין איזה משמעות מסוים. אני מניח... אני כרגע לא במילואים, לא חשוף לשיקולים מבצעיים, אני מניח שיש לזה איזושהי הצדקה או הסבר מסוים שהוא
מהותי יותר, שלמרות שזה רק חלק מהמשרדים, זה היה מספיק חשוב כדי להוריד את זה, אבל זה לא מסתדר ביחד. אנחנו מדברים פה על דואליות, על מסר מורכב מאוד, וכשהמסר הזה מורכב, כי הסיפורים שלו הם סותרים. מולם, החמאס, במהלך האסטרטגי שלו הפעם, בניצול ההזדמנות שלו הפעם, עושה לנו בית ספר בצורה אחרת, כי עד עכשיו הצלחנו למצב אותו נפלא כארגון טרור. וזה לא בגלל לכתו של טראמפ, שכרגע הוא מצליח לצאת החוצה, אלא כי הוא הצליח לקשור את הפעולה שלו למהומות בירושלים, והוא הצטייר, הוא ניסה למצב עצמו בכל הדרך כמגן ירושלים, אני יורה על ירושלים כי אתם יריתם בתוך אל-אקצה, אז הוא שזה פיזור הפגנות וכן הלאה, לא משנה, בשביל העולם זה אותו דבר, והוא בשביל הערבים זה אותו דבר, והיו לו שתי נקודות שבהם, שתי נקודות שבהן הוא, נאמר, חרג מהאסטרטגיה הזאת, הירי לכיוון דימונה והירי צפונה יותר, והוא די תפס את עצמו וחזר לראות לאותה המסגרות של להחזיר כל פעם שישראל תוקפת, אבל מבחינתנו הוא תוקף, מבחינתם הוא מגן, וזה הצלחנו להציב את, להחזיר את, את חמאס מן המתים, וזה דבר שהוא עזוי מבחינה אסטרטגית בכלל, בטח תקשורתית, וזאת אולי הבעיה הכי גדולה שאיתה אנחנו מתמודדים כרגע. ואני חושב שפה הוא האתגר הגדול שלנו, שאנחנו הצלחנו למצוא את הסיפור שלנו בתוך האימות הזה. גם אחד השיעורים היותר טובים שאם אתם רוצים ללכת לראות אותם, זה דיברת על כך שאנחנו פונים לגל גדול. כי אנחנו חושבים שיש פה איזשהו עוול מסוים, שמוצאים אותנו לא טוב ולא באשמתנו. אז קודם כל העולם חושב שזה כן באשמתנו. למה? כי חמאס הצליח למצב לו את זה בצורה הזו, ואנחנו לא הצלחנו לשבור את זה. כי הסיפור שלהם כאילו יותר טוב. כי הסיפור שלהם... או כי יש להם סיפור. במיוחד כרגע הם באו ותפסו אותנו בנקודת זמן שהם הצליחו לבנות עליה סיפור ממש טוב. ואנחנו פעלנו בכלים של אתמול, במלחמה של אתמול, בצוק איתן, בעמוד ענן, בעופרת יצוקה, לא במה שקורה עכשיו שומר חומות או שקוראים לזה. אנחנו לא נפלנו, אנחנו נפלנו בתפיסה האסטרטגית, ואגב גם התבונה עצמה להפעיל... אמצעי פיזור הפגנות בתוך אל-אקצה, אני לא בטוח שבהקבלה להר הבית או לבית כנסת במקום אחר, היינו עוברים את זה סדר היום, נכון, אולי לא היינו יורים, ועוד כמה וכמה דברים אחרים, אנחנו שונים מהם, אבל איפשהו אנחנו נפלנו פה למלכות הזאת, ולא ידענו לעצור בזמן ולעשות חושבים על הנקודה הזאת, הגבנו אוטומט. עכשיו שימו לב למה שהאזרחים עשו בהיעדר הנחיה מלמעלה, הלכו לכל אותם סרטונים של ה-15 שניות, שניצלו נפלא את המדיום של טיק טוק, של מה אפשר לעשות ב-15 שניות בדרך לממד. זה נפלא, זה נחמד, אבל זה לא עוזר, זאת מלחמה של אתמול. כי לנו יש את ה-15 שניות האלה ללכת לממד. עבור הפלסטינים המסכנים שגרים שם, המשפחות, עזבו את החמאס. אין את האופציה הזאת. אין להם בית לחזור. אין מקום מוגן, אין התראה, אין כלום. בסוף אנחנו רואים את ג'ון אוליבר מתבכיין לנו זה שכאילו לנו יש כיפת ברזל, מה אנחנו בוכים? ושזה בדיוק הטיעון הזה, הקלאסי, של אם היו פה 300 הרוגים ישראלים, היית עדיין מדבר? לא, זה היה בסדר. עכשיו, זה שהוא משהו שאנחנו צריכים לפצח אותו יותר טוב. עכשיו, העניין הוא שזה לא אנחנו. מה אתה אומר? אפשר לתת הערה ושאלה גם? אפשר לא לשאול ופשוט לתת? כן, אז ככה. תגיש חופשי. יש לי כמה דברים להגיד, קודם כל זה מאוד מעניין, שמח להיות פה. לעניין של גל גדות, צריך להבין רק את כמות העוקבים שיש לה. זה כמו שחמאס יורה ברקטה. תומר, רק תציג את עצמך, זה פעם ראשונה שאנחנו רואים אותך, מי אתה? היי, נעים מאוד, קוראים לי תומר. אני עוסק באסטרטגיה, פיתוח עסקי, ולפני 3-4 ימים החלטתי שאני
מקדיש הרבה מאוד שעות במהלך היום להסברה של ישראל, באמצעים שעומדים לרשותי, בין אם זה בלינקדין, חברים במדינות ערב, מדינות המפרץ, מכל העולם, וזה מה שאני עושה עד הלילה. זה בדיוק הסיבה שאני ראיתי את זה והתחברתי לתומר והזמנתי אותו. אני שמחה שתומר הצלחת להגיע, כי באמת אתה ועוד כמה אנשים פה ובכלל עושים את זה, ואנחנו רוצים לדעת אם אנחנו עושים את זה נכון. בבקשה. אז מה שאני עושה זה, תכף אני אגיע לזה, אני החלטתי לעשות את זה בשם עצמי, פניתי גם לעוד כמה, יש איזושהי קבוצה של חברים מקדמים חברים בלינקדין, ופניתי עכשיו למנהל הקבוצה כדי שנעשה משהו יותר מסודר, יש שם כמעט 4,000 חברים, אם זה יותר מסודר, אני מניח שרובם תומכי ישראל, פחות אחוז גבוה מהם. כמה נקודות רק ברשותכם לדיון פה, לגבי גל גדות שאנחנו מדברים, לא ישתמשה מספיק, כן ישתמשה, צריך להבין את הגודל. נועה טישבי עושה את זה מעולה, עם 200,000 עוקבים, גל גדות עם מעל 50 מיליון עוקבים, זה פצצת אטום, זה פצצת ממן, וזה שהיא לא השתמשה בזה, אנחנו יכולים לפקוד על זה, אבל תבינו, לעומת החדידיות שכן השתמשו, להן 40 ומשהו מיליון עוקבים באינסטגרם, אנחנו לא יכולים ללחם בזה, גם ברמת המדינה. זאת אומרת, לגל גדות יש פי 5 יותר עוקבים מאשר תושבי מדינת ישראל. לצערי, לא השתמשו במשרד ההסברה כל השנים האלה, ועכשיו קצת מאוחר מדי. כמה עוד הערה חשובה, אני חושב שלא צריך לפנות לפרו-פלסטינים, כי אין לנו שום סיכוי שם, זה בזבוז זמן, וכל ההתנצחויות האלה שאתה כותב לבן אדם בהיגיון, והוא רושם לך פרי פלסטיין, או דברים כאלה, או ישראל קילס פלסטיין, אתה לא יכול כאילו להתחרות בזה, כי אין היגיון. אז לכן אין טעם לטעמי להקדיש זמן, לא שנייה אחת לארגונים פרו-פלסטינים קיצוניים, או לאנשים שכמרות. זה לא בני אדם, זה בוטים. קשה להילחם בבוטים. יפה. יש גם בני אדם שהם בוטים אנשים בגלל. אני חושב יותר, הדעת הקהל שאליה צריכים לפנות, וזה מה שאני עושה בפוסטים שלי, אגב, אני מעלה כבר בערך שנתיים פוסטים פרו-ישראלים לגבי טכנולוגיה ואינוביישן, אז רוב העוקבים שלי בלינקדין לפחות הם זרים. אז אני חושב שצריך לפנות לקהל שהוא זר, שהוא או אין לו דעה או פרו-ישראלי. אלה שאין להם דעה ננסה לשכנע אותם, ואלה שהם פרו-ישראלים ננסה לדרבן אותם לשתף עם אלה שאין להם דעה. וזה הכיוון שלדעתי צריך לפנות אליו. השאלה שלי לפה, מה אנחנו כרגע עושים בכלים שיש לנו, לא יודעים, אנחנו כל אחד בגפו, אין כרגע אסטרטגיה הסברתית טובה, אני כן חושב שיש כלים הסברתיים, אני כן חושב שיש מספיק סרטונים ויש מידע, זה קיים, זה קיים, אני משתמש בו בעצמי, ואיך אנחנו עושים את זה מבחינת מכפיל כוח. סתם לדוגמה, ראיתי לפני יומיים, פרי פלסטיין, משהו כזה פשוט, 5,000 מגיעים, מספרים שאנחנו בישראל לא מגיעים אליהם. אף ישראלי לא מגיע למספרים כאלה. סליחה, תומר, התף היה באמצע הצגה של תמה מסוימת, ואתה עצרת אותו ואמרת שאתה רוצה להעיר הערה ולשאול שאלה, ואתה עכשיו מציג תמה, והוא באמצע התמה שלו. ואולי נחזור אליו, רוצה להציג לו שאלה אישית. אין לי בעיה, אני שאלתי אם אני יכול לשאול, אני לא סתם התפרצתי. הכל בסדר. אני חושב שסיכמת את זה בצורה מאוד טובה, באמירת אגב, יש כלים, יש אנשים, יש סרטונים, יש נכונות, אין אסטרטגיה. אין אסטרטגיה מסודרת, זאת הבעיה הכי גדולה, כל אחד משתף מה שהוא רוצה. אין תובנה מהו הסיפור של מדינת ישראל, ומה מדינת ישראל רוצה, וכשמה מדינת ישראל רוצה, לא ברור, הוא פתוח, וכשהוא פתוח, גם הדיון הזה יוצא החוצה, ולא רק שהוא יוצא החוצה, גם הוויכוח הפנים-ישראלי יוצא החוצה לתוך העמודים והנכסים בחול. ואני אתן לכם דוגמה. אתם מדברים איתי על גל גדות, אני נותן לכם דוגמה, סליחה על רעשי הרקע, אני נותן לכם דוגמה על עוד משפיען ישראלי, מאוד בולט. נס דיילי,
ונס דיילי פרסם, שהוא ערבי ישראלי, נס דיילי שהוא ערבי ישראלי, או פלסטין ישראלי, כמו שהוא מגדיר את עצמו, פרסם משהו שהוא מדהים, הוא מדהים, הוא בא ואמר, אני חצוי, אני לא יודע מה להגיד, כאילו, אנחנו יכולים להיות חברים. והוא ספג גיטנות של שיימינג, וגם בריונות רשת, מאנשים שציפו ממנו להיות יותר ערבים, יותר פלסטינים. ועל הדף שלו, אפשר לראות את הוויכוח הפנים ישראלי, שאנשים אומרים, אתה צודק, והולכים יחד איתו, ובעצם מייצגים את ההסברה הישראלית נפלא, ואנשים אחרים אומרים, אין עם פלסטיני. אז כשאנחנו מדברים על הסברה הישראלית, על איזה הסברה אנחנו מדברים? שהעם הפלסטיני הוא עם מומצא, או שאנחנו רוצים שלום? זה לא עובד ביחד. רגע, רגע, אתה נכנס כל מיני דעות פנים ישראליות, אני חושב שכן אפשר למצוא את המחנה. אבל תומר, הדעות הפנים ישראליות האלה, עם כל הכבוד, הן יוצאות החוצה. והדעות הפנים ישראליות האלה, הן מאוד רלוונטיות לסיפור שישראל רוצה לספר. וכל עוד לא יהיה לנו את הסיפור הזה, אנחנו נדונים לכישלון. זה הסיפור המרכזי. אנחנו חייבים להבין את הדבר הפשוט שכל מותג מבין מי אנחנו, מה אנחנו, ולאן אנחנו רוצים להגיע. וכרגע אנחנו, איך נאמר את זה בעדינות? ההסברה שלנו נראית לא כמו קיבוץ גלויות, היא נראית כמו רב תרבותית, הסברה רב תרבותית, והסברה רב תרבותית לא עובדת. היא לא יכולה לנו. אפשר לראות את זה בעמוד של צה"ל, כנסו לעמוד של צה"ל, תראו איזה יופי, זה בדיוק זה, פה עוד פוסט אחד, אחרי 3 שעות פוסט אחר לא קשור בכלל, אין סדר, אין שום דבר שמתווה את ה... אין מסר אחד ברור שעוקב במהלך כל הזמן הזה, וזה בדיוק מה שאתה אומר, וזה בדיוק מה שמאפיין את המערכה ההסברתית, ובגלל זה אנחנו נופלים, בגלל ש... בדיוק בגלל זה, בגלל שאין את המסר האחיד הזה, וכל אחד בא וחושב שזה בסדר, לעורר זעם בעולם, או חושב שהוא מייצג את ישראל, כשבפועל הוא לא מייצג את ישראל, וקשה לראות את זה. קשה לראות את זה, זה מצטער, פיש את זה. אז יש לי הצעה, שנייה, בואו נעצור רגע, אוקיי? אנחנו, קודם כל אני רוצה לבקש שהחצי שעה, 20 דקות שנשארו לנו, אנחנו הבנו את האוסף הבעיות, אוקיי? אנחנו בכל זאת רוצים לפחות בתור קבוצה של 20 איש להגיע לאיזשהו מחנה משותף. אם אנחנו לא נצליח לעשות את זה, כל העם ישראל לא יוכל לעשות את זה. אני חושבת שיש פה מספיק אנשים שמייצגים כל מיני נגזרים וקצוות, אוקיי? אז אסף, בוא נעשה משהו פרקטי, ננסה לפחות, אוקיי? בוא תוביל אותנו למשהו שבכל זאת נמצא את המחנה המשותף הזה, נמצא את הסיפור המשותף שלנו, שגם יכול להיות שיכול לעבוד. לפחות ננסה. אני חושב שזה משהו שהוא אפילו גדול עליי. אני יכול לנסות, ברשותכם? בבקשה. אני חושב שכולם הסכימים על המסר, זה המסר שאני נוקט בו. זה המחנה המשותף לדעתי השלם ביותר לתושבי ישראל. אנחנו מדברים על מסר של הסברתי, נכון טניה? אני אומרת מסר, עזוב מילה הסברה. אנשים לא אוהבים את המילה, זאת לא מילה טובה. מה הסיפור? אנחנו כאן שיווק, אנחנו צריכים לדעת לספר את הסיפור, נכון? זה הקו שאני... מה הישות המותג של ישראל? אני חושב שהקשת הפוליטית בישראל כולה, ללא יוצא מן הכלל, תסכים על הקו הזה, ולכן אני נקטתי בזה, זה שאנחנו נלחמים מול ארגון טרור, ארגון הטרור הוא פושע... טוב, אני עוצרת אותך כבר פה, אוקיי? סליחה, תומר. אל תיקח את זה אישית, בסדר? אנחנו פה כולנו על אותה מטרה. אבל הוא צודק. הוא צודק, כולנו פה צודקים. גיא, זה לא משנה מי צודק או לא. גם אם המסר הכי צודק, הוא יכול לא לעבוד. זה שאמרת, המשפט הראשון, ישראל היא לא ארגון טרור, כבר פה תהיה התנגדות. לא, זה לא מה שאמרתי. לא, ישראל נלחמת בארגון טרור. נלחמת, סליחה, נלחמת. אז תהיה פה התנגדות, כי יש כאלה
חושבים שדווקא ישראל... הוא בא להגיד free Gaza from Hamas. כן, אז כבר לדעתי ההתחלה היא צריכה להיות אחרת. אני בספק כמה ישראלים לא יאשרו שחמאס יורים טרור, ואם הם לא חושבים שחמאס יורים טרור, אז אנחנו בבעיה. אנחנו לא מדברים על מסר לישראלים, אנחנו מדברים על מסר החוצה. יש לי שאלה אליך, אני רוצה שנייה אחת להתערב ולשאול אותך שאלה. אם צריך לשחרר את עזה מחמאס, מסר שאני לגמרי מזדהה ומסכים איתו, איפה היינו לפני שבוע ולפני שבועיים? איפה היינו בתוך הסיפור הזה, ולמה הפקרנו את עזה לידי חמאס כל כך הרבה שנים, ועכשיו פתאום נזכרנו? יש פה בעיה, זה לא כזה פשוט. זה טריק שיווקי מאוד מגניב, קל, אני מזדהה איתו, אני לחלוטין חושב שחמאס חטף את עזה, חמאס הוא סינדיקט לפני שהוא ארגון טרור, הוא פשוט ארגון של... מרוויח ים כסף לראשים שלו ומנציח את השלטון שלו עוד לפני שהוא ארגון טרור בעיניי, והוא משתמש בטרור כדי להנציח את השליטה שלו ולמטרות אחרות לחלוטין, שזה ציניות ברמה מטורפת שהורגת אנשים ומכניסה, משפיעה על אחרים לחיים, אני מזדהה איתך, מסכים איתך עם כל מה שאתה אומר, אבל הסיפור הזה לא מספיק טוב, כי לא יכול להיות, סיפור צריך שיהיה לו התחלה, אמצע, ואיזשהו סוף מסוים, וכרגע סיימת את הסוף, הטוב באמת הוא שחמאס לא יהיה בעזה, אבל לא, אני לא בטוח שחמאס יעלה מעזה. זה לא מה שאני אמרתי, הסיפור הוא מאוד פשוט, מדינה ריבונית נלחמת בארגון טרור, המדינה הריבונית מנסה לפגוע בפעילים, פעילים מסתתרים בין אזרחים, פעילי הטרור יורים לאזרחים, הכי פשוט שיש, כמו ש... סליחה שאני מכניס פה דונלד טראמפ, מבחינה הסברתית, כן? מבחינה אקדמית. ממש דיבר למחנה המשותף הנמוך ביותר, וככה אני חושב שצריך לפעול, בלי יותר מדי הסברים. זאת אומרת, אני יכולה להגיד משהו? כמובן. אני נורא מצטערת, אבל הסברה יש לה עוד הרבה פנים, אני לא חושבת שאתה יכול להפשט את זה לחמאס ארגון טרור, ואנחנו נגרש אותו מאז, זה גם לא יעבוד. אתה לא יכול לגרש את חמאס מאז, בסדר? אתה גם לא יכול... גדיר שנייה אחת, אני אגיד משהו לפני... כל הצער שבדבר. שנייה, אני הסתובבתי קצת ברשתות החברתיות. ולפי הרשתות החברתיות, מי שמפעיל חומרי נפץ, אוקיי, זה הגזמה לאמצעי פיזור הפגנות, בתוך מסגד, הוא הטרוריסט. מי שמפנה אנשים מהבתים שלהם, הוא הטרוריסט. אני בא ואמרתי פה, בלכתחילה, שחמאס זיהה נקודה אסטרטגית מסוימת שמאפשרת לו לצאת מהנישה הקבועה של היותו ארגון טרור, זה לא שהוא לא, אבל הניסיון, האקסיומה הזאת לא מצליחה היום לעבוד. גדיר, מה רצית להגיד? בבקשה. קודם כל, היי, שלום. אז אני רוצה להגיד ככה, קודם כל אני חושבת שאני באה מהצד שהוא הרבה ערבים, ערבים פלסטינאים במדינת ישראל, אוקיי? אז אני חושבת שבהסברה הישראלית באמת יש איזשהו קושי. יש משהו שלא לא ברור. למרות שהיא נחשבת דווקא מהחזקים ביותר בעולם. אני גם למדתי תקשורת והסברה בתואר שלי שאני עשיתי. אבל פה תשתישו מלא מלא גבולות. מי הקהל יעד? אוקיי? מי האנשים שהם בתוך המדינה הזאת? שכחנו שיש פה כמה צדדים בתוך המדינה הזאת. וזה בדיוק העניין של מאיפה להתחיל לספר את הסיפור. יש פה שני צדדים, לצערי הרב, שאני אומרת שני צדדים, אבל יש פה שני אנשים, אוקיי? שני סוגים, יש פה גם ערבים, יש פה גם יהודים. ולאחד מהם יש סיפור שהוא מתחיל ממקום מסוים והוא ממשיך, ולאחד אחר יש לו גם סיפור שהוא שלו, זאת הזהות שלו, אוקיי? שהיא מתחילה מנקודה מסוימת וממשיכה. וכשאני רוצה לדבר, וברגע כשאומרים על שתות חברתיות זה מאוד מאוד, נקודה מאוד מאוד שאני רוצה כאילו שתעזור לי, אולי אני לא מסתכלת על זה נכון, אבל תתקן אותי. כשאנחנו מדברים שאני מסתובב ברשתות החברתיות, אני רואה אתה אומר שחמאס מצאו איזושהי אסטרטגיה שמישהו יורה רימונים בתוך מסגד, אז הוא זה הטרוריסט, אוקיי?
נכון? זה מה שאמרת? לא אמרתי שחמאס מוצא את האסטרטגיה. חמאס מנצל את המצב הזה ולמצב את עצמו כמגן ירושלים, ולהוציא את עצמו מהנישה של ארגון טרור, שהוא פרקטית נכנס לשם ברשימת ארגוני הטרור, הנכסים שלו בכל מיני בנקים מחולטים בגלל העניין הזה שהוא מוכר כארגון טרור, יש מלחמה ארוכה נגדו בארצות הברית על הדבר הזה וכן הלאה, אבל הוא כרגע, הוא מצטייר עבור אנשים אחרים כמגן. ובפרקטיקה שבן אדם שלא מבין שום דבר מהסכסוך הזה, ונמצא ברשתות החברתיות מחול, ואחת הבעיות הגדולות ביותר, הפיגוע האסטרטגי הגדול ביותר של ההסברה הישראלית בנקודה הזאת, שהסכסוך הנוכחי, האימות הנוכחית, שיתק את התפיסות לגבי ישראל לדור הטיק טוק שעד לפני רגע אפילו לא היה שם בכלל. ומה אנחנו מתחילים פה עם מינוס מטוח. אבל אני לא חושבת שזו בעיה, אני אגיד לך למה, כי אתה יודע, מי שמתעד ברשתות החברתיות זה בדיוק אנשים כמוני כמוך, מכל צד, כל אחד מתעד וכל אחד מוציא את זה, זה כלומר, כמו שיש בדיוק בצד, בצד, בצד שהוא מולי, מישהו שמתעד, אוקיי? או לא יודעת, ויש את היום אני רואה הרבה בתקשורת שזה פרו-ישראל, פרו-פלסטין, שני צדדים אשכרה כזה בכל העולם, וכל אחד מראה סרטונים, אבל האנשים כמונו, אנחנו מתעדים את זה ואנחנו מעלים את זה. וכל צד, זה, אנחנו, אני חושבת שאנחנו אפילו שווים בזה. שווים בזה, כי גם הצד פה במדינת ישראל הוא מתעד מראה, אוקיי? וגם הצד שלהם שם הוא מתעד ומראה. אז אנחנו שווים, זה לא אמור להיות הבעיה. הבעיה היא בדיוק שאנחנו שוכחים, הבעיה היא שאנחנו שוכחים, אוקיי, שוכחים, כמו שאמרתי, שיש מלא גבולות שהתשתישו, אנחנו שוכחים מקהל יעד, כשאנחנו מדברים על מדינת ישראל, אנחנו שוכחים שהיא מורכבת ממלא מלא מרכיבים, ממלא אנשים שמגיעים ממלא מלא מקומות. זה אחד הדברים הכי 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 חשובים ובעייתיים היום בתקשורת הישראלית. זה מפה, כי למה? כי ברגע שאתה בא, מסתכל על התקשורת הישראלית, זה אשכרה ישראלי, מדינת יהודים נקודה, אבל שוכחים שיש פה אנשים שהם לא יהודים, יש פה מוסלמים נוצרים ויש עוד חלקים בתוך החברה הזאת, ולכן זה גם יוצר התנגדות מהעולם. מה? אני חייב להגיד. רגע, הפרחים בנקודה הזאת להפיף, ששכחתי שם המשפחה שלו, שהצליח במאבקי טוויטר מטורפים להכניס ערבים, רחמנא ליצלן, לתוך פאנלים, שעד לפני כמה זמן זה לא היה, זה פשוט שיימינג קלאסי שנעשה על ידי אדם אחד בטוויטר, שצליח לעשות את זה ולשנות את זה, יש פה שינוי, מצד שני המדינה הקצינה, אבל אני רוצה לציין על עוד משהו, דיברתי על נורמות לפני זה, שזה מה שעומד בבסיס השיימינג, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על שיימינג, אנחנו מדברים פה על חריגה, הצבעה על חריגה מנורמות. היום אנחנו חיים בעידן שבו לעולם, אנשים שמתבטאים בעולם, יש סלידה מדבר כזה שנקרא פריבילגיות. אחד מכינויי הגנאי בארצות הברית זה קארן, ביטוי לאותה לבנה צעירה שלא מודעת להוד פריבילגיותה ופשוט פועלת בגזענות מול כל שחור שהיא רואה, אחת הבולטות מהן זה אימי קופר, ש24 שעות לפני הסרטון שתיעד את ההריגה של את הרצח של ג'ורג' פלויד, וצולמה בסנטרל פארק שהיא מזמינה משטרה לאדם שניסה לעשות לשיימינג על זה שהיא מסתובבת עם כלב. עכשיו למה אני אומר את העניין הזה? הפריבילגיה היום נתפסת כפשע. וכשאנחנו הולכים, כשאני אסתובב פה במודיעין, נמצא במודיעין בחוץ, ותהיה לי הזקה ואני אכנס לחדר המוגן שלי, לממד שלי, אני אהיה פריבילגי מול כרגע עזתי, שתעד את המצב שלו, ואין לו לאן לברוח. אז זה לא בכך הולך. אם אנחנו מנסים לייצר את הפרקטיקה של שימוש במה שיש לנו כדי להעביר את מי אנחנו, אנחנו בעצם שוכחים שזה צריך לתאום לאסטרטגיה, למסר, לסיפור שלנו. כרגע אנחנו מביאים עוד דברים שיש, אבל הם לא דברים שמשכנעים. כי אז בא הבן אדם מהצד ואומר, אוי אוי אוי, אצלו אין ככה. כמו שג'ון אוליבר אמר, אוי אוי אוי, אצלכם מתו 11, אצלם מתו 40.
אסף. שלוש, לא זוכר כמה, סליחה. מחדה. להיכנס פה, ודבר ראשון להגיד שכל מה שאתה אמרת לחלוטין, לא אמרת מילה אחת שלא הסכמתי איתה, ובגלל זה זה קצת מפריע לי שאנחנו באיזשהו שלב עצרנו ואמרנו אוקיי, אז בוא נצא מפה עם סיפור. הבעיה, ושוב, אני מסכים עם זה לחלוטין, הבעיה שלנו היא שאין לנו אסטרטגיה. סיפור ומסר ואיך בדיוק להגיד אותו זה דבר טקטי, והוא צריך להיות פועל יוצא של האסטרטגיה שאנחנו מגבשים, ואי אפשר... להחליט קודם על הסיפור, ואז אחרי זה סביב הסיפור לבנות אסטרטגיה, שזה בדיוק מה שאנחנו עושים בשנים האחרונות, ובגלל זה האסטרטגיה שלנו משתנה כל הזמן, כי כל פעם בא איזה קריאיטיב חדש עם סיפור חדש, וכאילו כל האסטרטגיה של מדינת ישראל משתנה בשביל להתאים את עצמה על העניין הזה. אז בואו נסתכל על זה רגע אסטרטגית, וכשאני אומר אסטרטגית, אתם כבר מכירים אותי, זה שלושת החוקים, אין חוקים אחרים בעולם. החוק הראשון, אסף דיבר עליו, יש רק מציאות סובייקטיבית, אין דבר כזה מציאות אובייקטיבית, אין דבר כזה צודק, אוקיי? גם אנחנו חלוקים על מי צודק, כלומר בתוך הציבוריות הישראלית יש מחלוקת על מי צודק. אז עכשיו תסתכלו על זה בעיניים של אמריקאי, שהדבר האחרון שהוא רוצה לחשוב עליו עכשיו שעה וחצי זה מי צודק, אוקיי? הוא מושפע מתמונות, הוא מושפע בדיוק מהדברים שאסף דיבר עליהם, של אנחנו משתמשים בכלים של רימוט, אנחנו יורים טילים ממטוסים, אנחנו יורים טילים מתותחים, כי אנחנו מפחדים על הילדים שלנו, שלא ייכנסו לשם ומשהו יקרה להם, ויש לנו את הבעיה הכי גדולה, אנחנו לא מתים מספיק, והם מתים בכמויות היסטריות, אז הסיפור שלהם מסופר באופן אוטומטי יותר טוב, בכל אמצעי התקשורת בעולם, גם במדיות החברתיות וגם במדיות המסורתיות. אז זאת הבעיה. זה פרדיגמה, אבל זה פרדיגמה שהיא לא מוכרחת. אין לנו סיפור טוב, כי אנחנו עם הצדק, וצדק אף פעם לא מנצח. דבר שני, חוק השני של השיווק אומר, שיש קהלי מטרה שונים לא בתוך מדינת ישראל, אלא אתה לא יכול לבוא עם אותו מסר לנוצרי אוונגליסטי בארצות הברית, ועם אותו מסר לליברלי בארצות הברית, ועם אותו מסר למבוגר, ועם אותו מסר לצעיר, ובטח שאתה לא יכול לקחת את המסר האמריקאי הזה ולהתאים אותו לבלגיה. או להתאים אותו להולנד, או חס וחלילה לדרום אפריקה, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים להסתכל על העולם כקהלי מטרה, ולכל קהל מטרה לבנות אסטרטגיה שיווקית אחרת, כי אחרת זה לא היה, אי אפשר ליצור מוצר ממוצע, סיפור ממוצע, שיעבוד על כולם באותם כלים, זה לא יעבוד, וכאן צריכים די הרבה צוותים שיעשו את זה, לאורך זמן, וזה גם בעיה, כי אנחנו לא בנויים לזה בתור מדינה, אנחנו חפלפים כאלה. דבר שלישי, אנחנו עושים את זה בצורה הכי לא מאורגנת שיש, כמיטב המסורת הישראלית. יש לנו את משרד החוץ, שיש לו אסטרטגיית הסברה אחת, יש משרד התיירות שתורם 15% מהתקציב של ההסברה של מדינת ישראל, אבל בגלל זה הוא משותף לכל הדיונים, אני אומר את זה מניסיון אישי, אני הייתי שותף לארבע יוזמות להסברה הישראלית, ומכולם פרשתי בגלל השטויות האלה. משרד התיירות בא רוצה להגיד את מה שיש לו, משרד הביטחון אומר את מה שיש לו, ואז בסוף נתניהו מחליט לבד במשרד שלו, מה הולכים לעשות. לפי איך שהוא קם באותו בוקר. אז ככה נראית ההסברה הישראלית, כי אין שיווק משולב, אין שילוב בין כל הגופים שאמורים בסוף לעשות דליברי למסר, שהוא מסר אסטרטגי לקהל מטרה מסוים, ואנחנו נופלים על הדברים הפשוטים ביותר של השיווק. זה לא עניין של סיפור אחד או מסר אחד או קריאייטיב אחד. ובגלל זה ההצעה שלי לכולכם, תעשו את מה שנראה לכם נכון כרגע. כי כרגע אנחנו עוסקים, אפילו לא בניהול משברים, אנחנו עוסקים באיזשהו ניסיון הישרדות ברשתות החברתיות, ולייצר איזשהו צד שני. אוקיי? זה הדבר היחידי שאנחנו עושים. אם נצא מהמשבר הזה, ואני מקווה שנצא ממנו, אז אולי הגיע הזמן לשינוי אסטרטגי בצורה שאנחנו חושבים על זה בכלל, ואז אפשר יהיה לתכנן סיפורים, ואז אפשר יהיה לשבת ולעשות קריאיטיב נכון על העניין. אבל כרגע זה בזבוז זמן מוחלט. אני גם אשמח לומר משהו. קודם כל, אחת התובנות המשמעותיות שיש לי מהדיון הזה, ובאמת תודה עליו ותודה באמת אסף שבאת ותומר שהצטרפת, ולכולם שכאן, זה שהבעיה שלנו היא איך יכול להיות לנו סיפור. הרי אנחנו ראינו באופן קונסיסטנטי בכמה מערכות בחירות שאנחנו בכלל מחולקים פה לשבטים. עוד הרבה לפני הסיפור שגדיר מדברת עליו של ערבים ויהודים, אנחנו עצמנו כאן, זאת אומרת, אנחנו מאוד לא קונסיסטנטיים בסיפורים שלנו. ולכן אנחנו לא מצליחים בעניין הזה באמת לעשות משהו שהוא אחיד קונסיסטנטי, כי כל אחד מאיתנו יש לו נרטיב אחר כקבוצות, אנחנו כאן קבוצה של 20 איש, שנכון שיש לנו פה את גדיר, ונכון שיש פה עוד איזשהו סוג של דייברסיטי, אבל בגדול אנחנו די אחידים, אבל אל תשכחו שיש פה עוד עניין, יש את הסיפור של האנדרדוג,
העולם תמיד מזדהה עם האנדרדוג, מה שלא יהיה, אנחנו פה, לשמחתנו הרבה, אנחנו מדינה, יש לנו צבא, יש לנו את העוצמות שלנו, והאנדרדוג תמיד מצליח לכבוש יותר. ולכן, אני חושבת שאם יש איזשהו מסר אחד שיכול לעזור, זה העובדה שאנחנו בעצם רוצים להגן על עצמנו. בקטע של ההסברה, יכול להיות שאנחנו צריכים באמת להסתכל על קצת, באמת טיפה להיות יותר חלשים, במובן הזה להראות באמת את המצוקה שלנו, שאנחנו ממש לא אוהבים כמובן את מה שקורה, אבל פשוט זכותנו בעצם להגן על עצמנו. אני חושבת שגיא אגה נקט בקו מבריק במה שהוא פרסם, ושככה כולנו ככה הרצנו, זה איך אתם הייתם מסתכלים על זה אם פתאום במקום שבו אתם הייתם חיים, מישהו היה מאיים על הילדים שלכם? ואני חושבת שזאת התובנה, הסיכוי היחיד שלנו לבוא עם איזשהו מסר, זה באמת העניין הזה, להראות בצורה ברורה שאנחנו פה מאוד מאוימים וחייבים להגן על עצמנו. אני חייב להגיד משהו, חיכיתי בסבלנות וכולכם יודעים כמה קשה לי. אני מהיום הראשון, קודם כל אני אתחיל מהסוף, אני קיבלתי את כל הסיפור הזה לא הכי טוב, זה תפס אותי מאוד בהפתעה ושם אותי במקום שאני חושב שאני לא היחיד, אני חושב שהרבה מאוד אנשים חווים מתח מהמצב הזה ומרגישים אותו ברמה היומית, דבר שגורם להתנהגות שהיא לא התנהגות שהיא התנהגות נורמלית שלהם. מה שגרם לי מאוד לצלול לתוך העניין הזה, לרצות להתערב, לעשות דברים למען המדינה שלי, למען עצמי. כאב לי במשך הרבה מאוד ימים לראות את המדינה שלי סופגת אש. מעולם לא הייתי ציוני כמו שהייתי ציוני השבוע. מעולם לא הייתי ציוני כמו שהייתי השבוע. ואני חושב שהשיחה הזאת, מהרגע שהצטרפתי, היא מבטאת בדיוק את מה שאני חוויתי ברשת. ריבוי של דעות, ריבוי של רעיונות, ריבוי של אסטרטגיות, ריבוי של רגשות. ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור, מה שאנחנו רואים בפיד שלנו, זה האקו צ'יימבר שאנחנו יצרנו. אבל זה לא בהכרח מה שקורה בעולם. זאת אומרת, זה שאנחנו רואים פוסט של סטטוסים מצייצים, אנחנו רואים מאות או אלפי תגובות פרו-פלסטיניות, בסדר? כי בסופו של דבר זה בוט, או איזה דביל מטורקיה שמנסה להטריל ולעצבן אנשים, ואנשים נגררים לזה, ומגיבים לו תמונות של הרס, ומראים לו תמונות של, של, של בניינים הרוסים, ובמקום לעשות את מה שאנחנו רוצים להימנע ממנו, אנחנו עושים את ההפך. אז אני חושב שהדבר הכי, מה שאני למדתי מהימים האחרונים, באמת הקו הראשוני שלי היה כל הנושא הזה של איך אתם הייתם מרגישים, הוצאתי את זה לפני כמה ימים, מאז ראיתי המון קריאיטיבים כאלה, זה לא באמת מעניין אותי, לא, במצב הזה, לא הקרדיט הוא לא מה שחשוב לי, כמו המטרה. ואני הבנתי שקודם כל, בראש ובראשונה, לפני הכל, אם אנחנו נתעסק בעצמנו, נהיה טובים אחד כלפי השני, ובלי שום קשר למה שקורה בעולם, זאת היא האחדות שלנו, וסביב האחדות הזאת אנחנו נצמח, וזה לא משנה איזה מסר יהיה, וזה לא משנה מה אנחנו נבחר לקדם. ברגע שאנחנו פה בינינו, בין עצמנו, נתלכד על משהו שכולנו מסכימים עליו, זה יצא החוצה. וזהו, מה שאני באמת, מה שאני רואה ומרגיש, זה קודם כל, אני חושב שאנחנו לא ערניים לזה, שיש הרבה מאוד אנשים מסביבנו שסובלים, שלקחו את כל המצב הזה למקומות לא טובים של פוסט טראומה ולחצים והזקות ומתחים, וזה הזמן שלנו להיות חזקים כחברה, במקום ללכת ולהדביק עוד איזושהי תגובה לאיזה טרול טורקי שמנסה להצבן אותנו על פוסט בסטטוסים מצייצים. בואו נהיה שם בשביל השכנים שלנו, יהודים, ערבים, זה לא משנה. השכנים שלנו הם השכנים שלנו, זאת הדעה האישית שלי, ומשם אני חושב שאנחנו רק נצמח בכל הסברה שנעשה. מעבר לזה, לגבי מה שאסף אמר, ואני אישית מאוד מסכים, כל הנושא של, של, של מסר אחיד סביב מטרה, שיש לנו מטרה בסופו של דבר, אגב, אם אנחנו חוזרים אחורה לסיפור, ה-Free Palestine from Hamas, זה לא הסוף. זה לא הסוף, זאת ההתחלה של הסיפור, כי אחרי זה אנחנו פותחים את הפתח ליחסים מתוקנים ומאפשרים בכלל שיח עם הצד השני,
ברגע שאין ארגון טרור שמולו אנחנו מתנהלים. אז Free Palestine from Hamas, אני אישית לא חושב שזה הסוף, אני חושב שזאת רק ההתחלה של הסיפור. ואני מאחל לכולם ימים שקטים, הייתי חייב לפרוק את זה. קודם כל תודה, ואנחנו גם ראינו את זה, את הפריטה הזאת גם בפוסט שלך היום, אבל אתה מצטער על המסר שעברת בהתחלה? לא, אני לא מצטער, אני חושב ש... אז מה השתנה? בשלות, 4 ימים של בשלות, כולנו כאנשי שיווק חווים תהליכי בשלות, בין אם זו בשלות כהיותנו אנשי שיווק, או בין אם זו בשלות כהיותנו כאנשי שיווק דיגיטליים, גם בתוך הסיטואציה הזאת אנחנו חווים בשלות, הרבה פעמים אנחנו באים לתוך משהו שמטריד אותנו ומטייל איתנו עם השערות מסוימות, ולאחר כמה ימים הן משתנות, וזאת בשלות וזאת בגרות, בגרות של רעיון. אז היום אני מבין שאומנם המסר הזה היה טוב, אבל המסר הזה הוא לא בהכרח, הוא לא מסר שבהכרח יעבוד. ואני אומר את זה. זאת אומרת, זה יצא ממני ואני אומר את זה. זה לא בהכרח מסר שיעבוד. ואת אמרת לי את זה לפני כמה ימים ואמרתי לך, אבל אני חייב לעשות משהו, וזהו, שעוד פעם, אני חוזר אחורה, להתמקד בדברים מימין ומשמאל, לפני שאנחנו רצים לתקוף בעולם. קודם כל, כל הכבוד לך שאתה משתף את זה. זה לא קל להודות במשהו, ולהפך, אנחנו... בגלל זה אני אמרתי, אנחנו חייבים לפחות במשהו אחד פה להסכים, וגם אתם אמרתם את זה. בואו נסכים על משהו, זה כל כך מורכב. מה אנחנו רוצים להגיד, אם בכלל? יכול להיות שאנחנו לא צריכים להגיד כלום ברשת, יכול להיות שזה סתם משהו שעושה רעש, יכול להיות שאם אנחנו לא נגיב, כמו שנכון אסף, אם יש איזה טרול, אם איזשהו מישהו כותב מזה, אתה לא חייב להגיב לכל דבר כזה. אם אתה תיתן לזה יומיים, שלושה ככה לנוח, אז זה יתפוגג, ואם אתה תתחיל להזין אותה, אז הוא רק יצמח, לא? מה אנחנו אמורים לעשות עכשיו? הטרול הוא לא הבעיה, אנחנו צריכים להבין מהי הבעיה, אבל מה מגנים אותנו. אם אנחנו חוזרים לבייס, הבייס זה שאלה איזה נורמה אנחנו חורגים ממנה שבשמה מביישים אותנו. וכשאנחנו... זה נורא פשוט, מביישים אותנו על זה שאנחנו עם של כיבוש, על זה מביישים אותנו כל השנים, וכל עוד אנחנו, ובסיטואציה הזאת שאנחנו נאלצים להגן על עצמנו בצורה הזאת, אז זה הצד השני, כך מתייחס לזה הצד השני. אני יכולה להגיד שלפחות בתור מי שבאמת מסתובבת הרבה מאוד בעולם כאשתו של איש תעופה, שבאמת יש לנו הרבה מאוד מפגשים, המסר היחיד שאני מרגישה שמצליח להזיז משהו, זה שאנחנו מצליחים לדבר על זה שאנחנו בעצם מגינים על עצמנו. זה הדבר היחיד שאם יש איזשהו מכנה משותף, זה המכנה המשותף היחיד, בעיניי. אני לא בטוח שהוא יעבור באוכלוסייה לא פייס טו פייס. בפייס טו פייס שרואים בן אדם, כשאני הסתובבתי בחול, וכשרואים בן אדם שאת יודעת, עזבי עכשיו, אבל לפעמים יש לי קטעים שלפעמים אני מאוד נחמד, אז זה יכול לעבוד. אבל ברשת, עם הניקור שיש לרשת, זה לא עובד. ושוב, הבעיה, כנראה שישראל לא תקרוס, כמו שסלקום, אגב, לא תקרוס כתוצאה ממה שקרה היום. השאלה היא איך זה מלווה אותנו הלאה, לעסקים שלנו, למפגשים שלנו, ליוזמות שלנו, לכל הדברים האלה, איך שאנחנו חושבים אחר כך. כי אנחנו מייצרים פה איזשהו סוג של נורמה מסוימת של להיות ישראלי, זה להתבייש, להיות ישראלי, זה לא טוב, להיות ישראלי, זה מגונה, ופה אנחנו חוסמים את עצמנו, זאת הבעיה המרכזית. זה לא רק הניצחון התודעתי של חמאס, זה לא רק חלון ההזדמנויות שבינינו מלכתחילה הוא נסגר ברגע שהורידו את הבניין ההוא. זה האישו, מה קורה הלאה. ואגב, דיברנו על עובדות פה, להראות את העובדות, את הצד השני, 3 שיגורים של כיפת ברזל נראה לי כרגע. אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים באיזשהו מאבק אחר ששכחנו ממנו קצת, שנקרא קורונה וחיסונים ועובדות לא עובדות. אז למה שעובדות שלא עובדות בקורונה,
בחיסונים, ולכאורה, הנה, יצאנו מהקורונה בגלל החיסונים, למה שעובדות יעבדו במצב שהוא, אנחנו אלו שמספרים אותם, שגם עליהם יש ויכוח. העולם דווקא בנושא החיסונים עובדות נכון. זה, קודם כל, אני מסכימה איתך שזה מאוד מורכב, אבל דווקא החיסונים זה דוגמה מאוד טובה לזה שבאמת העובדות בסוף ניצחו. החיסון ניצח את הקורונה, לפחות בשלב הזה, ופה רק העובדות דיברו. זאת אומרת, שום דבר אחר לא דיבר, רק העובדות. אני אני רוצה שנייה אחת, היות ואני קצת בקשר עם רופאים. אחת הבעיות הגדולות ביותר של חיסונים זה שהם עובדים. וכשהם עובדים, אז אין חולים. וכשאין חולים, אין הצדקה לחיסון. וכשאין הצדקה לחיסון, אז אנשים לא מתחסנים. ואנחנו נמצאים בגל של התנגדות לחיסונים, שהיא יותר גדולה ממה שיש. תסתכלו על כמות הלא מתחסנים בארץ, אז נכון, הרוב המכריע חוסן, אבל יש פער גדול שלא. עכשיו, זה לא דיון על חיסונים, זה דיון על עובדות, ועל כך שיש להם גבול, כי יש סיפור ויש נורמות, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו לא לעובדות, אלא לנורמות. זה נכון, עובדות אף פעם לא מספיקות, הכל סובייקטיבי, זה בוודאות. אני רוצה לחדד משהו, ואני לא מגיעה מעולם של שיווק, אני שירי נעים מאוד, אני מתנדבת עם טניה באורק, גם יחד עם עודד שהיה פה לפני זה והיה צריך לצאת, אבל אני חושבת ממה שאני רואה הוא שיכול להיות שזה שוב זה מבחוץ וזה רק מה שאני חשופה אליו, שהמסר של להגן על עצמנו הוא דבר אחד, הוא מאוד חיובי באיזשהו אופן, ומצד שני מה שעושה הרבה מאוד רעש בחוץ, הדברים שתופסים הכי מהר, שוב מההתרשמות שלי, זה לא יודעת אם הפרובוקציות, אבל הדברים האלה שהם נראים מאוד מאוד רע, הם אלה שתופסים בחוץ הרבה יותר מזה שחייל נותן, יש את התמונות האלה מדי פעם של חייל שנותן איזשהו משהו לילד, מגן עליו, עוזר לו, חובש לו, כל מיני כאלה. ואני חושבת שהמסר צריך להיות לא רק שאנחנו זכותנו להגן על עצמנו, אלא שזה לא נותן לנו את הזכות לשרוף את כל מה שמסביב, שזה לא מקדש את האמצעים ואת החורבן. כי אני חושבת שזה החלק הבעייתי במסר שעובר היום, שזכותנו להגן על עצמנו בכל מחיר, ולא משנה מי ייפגע בדרך, ולא משנה איך נראים שם הרחובות ומה קורה שם לאנשים. וזה החלק הבעייתי בעיניי, שהמסר להגן על עצמנו הוא מקסים, אבל מה קורה בדרך? זה הציור שמצטייר בחוץ. שירי, אני מסכימה איתך. ואסף, אני הייתי מאוד מאוד רוצה לשבת על כוס קפה איתך וללמוד מלא מלא דברים. באמת. קודם כל, יש לו בלוג, את יכולה להתחיל משם, לעשות שיעורי בית. הולכת להתחיל. כן. קודם כל, תכיני את עצמך. אני רוצה לסגור את הדיון. תניה, אנחנו מסיימים. כי אני רוצה להגיד משהו קטן, רק כאילו בקטע של תודה, כן, לא לעל אותו דיון. כן, אני רוצה שנסגור את זה, שכל אחד יגיד משהו קצר, שהוא לקח לעצמו מהדיון הזה, ונסגור עם זה. אחלה, אז אני... אז תתחילי, דקה. אז אני רוצה, לא, אפילו פחות, זה ממש, קודם כל זה היה מרתק, באמת, אחד ה... אונוטוקים היותר מעוררי מחשבה, זה בתוכנו, זה בליבנו, זה באמת לא צריך להיות יותר מדי פטריוט או ציוני כדי לראות כמה זה מלבה והכל. חשבתי שאני אצא עם מסקנות, עם דרך פעולה, עם מה אני עושה מחר בבוקר, 1, 2, 3, ויצאתי בעיקר עם מחשבות, וזה עוד יותר כיף. מאשר לצאת עם תוכנית פעולה, אז אני מודה לכל מי שהשתתף בדיון, ולך אסף שהובלת אותו ביד רמה. באמת באמת תודה. אני רוצה להגיד קודם כל, אומנם הצטרפתי באיחור, את אסף אני מכיר עוד לפני שהוא היה משבריסט, ואסף עשה עבודה מדהימה בעיניי כאיש שיווק,
למצב את עצמו סביב הנושא של המשברים, ואני עוקב אחריך אסף, ואתה עושה חייל, תמשיך ככה, ושיהיה המון בהצלחה, ותודה שבאת, ולנושא שלנו, עוד פעם, אני חוזר אחורה, ואני רוצה ככה להגיד לכולם, תהיו חזקים, אני מקווה שממש בקרוב זה ייגמר, ונחזור ללמוד ביחד בכיתה, וזה ככה מה שצריך להוביל לדעתי את כולנו. אופטימיות. איה, מה יש לך להגיד? גיא, אני חייב לציין שלפני שבועיים הייתי באונו והרציתי בכיתה אמיתית. אנחנו היינו שם גם לפני שבועיים. כן, אנחנו שם בכיתות וגם נפגשנו במסיבה בנמל, אם אתה זוכר. היינו אפילו במסיבות בנמל לפני שבועיים, ולאן זה הלך, אני שואל את עצמי. כמה תמימים היינו לפני שבועיים. ממש. כן, שהתלבטתי, איך אני אגיע למסיבה של מצייצים, ואת מי אני אפגוש שם, ומה איזה, מה נלבש, כאילו איזה דילמות מאוד מאוד כבדות משקל. אתם יודעים שהיום זה איסרו חג, נכון? זה יום שאחרי החג? אז בדיוק. אנחנו נמצאים יום אחרי כל המסיבות האלה. אני אופטימית, ואני חייבת להיות אופטימית. כי אני גר במדינת ישראל, ואין לי דרך לחיות פה, אני לא אשאר אופטימית. וזו הדעה, כאילו, אני נורא מעריכה את הדיון הזה, היה באמת מעניין ומרתק, ואני יודע שגם קצת חששתי ממנו, כי אמרתי, את והדעות הקיצוניות, ותעשו שלום ולא מלחמה וכל הזה, אין לזה עכשיו מקום, אנשים לא רוצים לשמוע את זה, אבל אני חייבת להחזיק בדעה הזאת, כי אני חייבת להמשיך לגור במקום הזה, שאני כל כך כל כך אוהבת אותו, ואני חושבת שהסברה נעשית בהמון המון דרכים, אני פגשתי פלסטינאית לשעבר בסיאטל, איפה שהמשפחה שלי גרה לפני שנתיים, והשבוע ראיתי שהיא כתבה פוסט מאוד מאוד קשה נגד ישראל והתוקפנות הישראלית, ועניתי לה ודיברנו, והיה כאילו דו שיח, ופתאום אמרתי, וואלה, זה הסברה הרבה יותר טובה ממה שכאילו חשבת שתעשי בכלל. רק רצית להגיע, היי, מה העניינים? אני חושבת עלייך, אני חושבת על המשפחה שלך שבירושלים ובעזה, ואנחנו מכירות בנסיבות מאוד מאוד מוזרות, כאילו, נפגשנו באיזה טארגט או איזה דרגסטור, וכאילו... איזה מזל שאנחנו בסוף אנשים, ואנחנו מתגברים על הדברים האלה, ואנחנו נצטרך לשרוד גם את זה. לצערנו, יש תקופות יותר קשות ופחות קשות, אבל כל עוד אנחנו שומרים על המגוון הזה, בעיניי המגוון הזה, אי אפשר, אין קו אחד שאפשר לדבר בו, אי אפשר להגיד הסברה של ישראל תעשה ככה או ככה, כי יש פה, כמו שמיכל אמרה, שבטים, והשבטים האלה עכשיו גם כן בסוג של לחימה בינם לבין עצמם, אנחנו צריכים לשמור על האנושיות שלנו ולא לאבד אותה, וגם לא לאבד תקווה, ובסוף גם זה יעבור, כי הכל מה לעשות עובר. פשוט מקסימה שאמרת, אתם יודעים מה, אני פתאום אומרת, רגע, כל כך קשה פה, לפחות בואו לא נריב את הסיפור שלנו. כאילו, אנחנו באמת עושים פה דבר נורא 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 חשוב, שאנחנו כאילו אומרים, רגע, אנחנו חייבים לייצר אסטרטגיה ולייצר סיפור, אבל כאילו פתאום עכשיו, ממש, התובנה שהייתה לי ממה שאמרת עכשיו, איה, אנחנו באמת צריכים להישאר אופטימיים ולכבד כל אחד את הסיפור של השני. ומה היה להסברה שלנו? זאת באמת שאלה טובה מאוד, אבל לפחות באמת נאלץ לשרוד פה באיזושהי צורה, ובאמת להמשיך לאהוב את המקום הזה. כנראה לנצח נתמודד עם הבעיות שלה. אני חוזרת למשהו ש... אני בכלל רציתי לדבר איתך על הסברה החרדי ועל המשבר עם ה... אבל נעבור הלאה. כאילו אין לנו במה... מקסים היה באמת נגעת בלב של כולנו, וזה החזיר אותי למפגש עם גדיר, שגם כן היה מפגש לא פשוט, ובסוף אמרנו, בני אדם מעל הכל, אנחנו לא יכולים לשדר לכל העולם, אבל בואו לפחות נשדר אחד לשנייה, לפחות ככה, לפחות מהרשתות הקטנות, שירי, מתחברת אליי, מהרשתות הקהילות הקטנות נגיע לעוצמה הגדולה, כי באמת, אם אנחנו הולכים כל כך רחוק, אולי לא נגיע לשם, אבל אם אנחנו צעד אחרי צעד, גם קרה את זה, בואו נהיה בני אדם אחד לשני, נחשוב אחד על השני יותר, ואולי ככה, ולא ברעש, ברשתות חברתיות, אלא בחיים עצמם, אמיתיים, פשוט לשים לב מה קורה לכל אחד מאיתנו.
ולעזור ונעבור את זה באופטימיות. מה אתם אומרים? זה יכול אני אומרת שזה פשוט מדהים. אני פשוט הגעתי הביתה כי הייתה לי הרצאה ונכנסתי ככה במין, באמת באיחור, ועברו עליי כאלה טלטלות בדיון הקצר הזה שהייתי פה, שבאמת בהתחלה הרגשתי שכאילו אנחנו חייבים למצוא באמת מסר ומה נעשה, והסיפור של כולנו, ובאמת, וטניה באמת אמרה בזה שלב, אנחנו חייבים לצאת פה, אנחנו כולנו עם מכנה משותף, אבל פתאום עכשיו אנחנו מבינים שאנחנו צריכים בעצם לשמור על עצמנו ואחד על השני, להיות בני אדם, להשתדל להסביר את האמת הצרופה, שאני אומרת שאנחנו צריכים להגן על עצמנו, אתם יודעים למה זה עובד כשאני אומרת את זה? כי זאת האמת האותנטית, היחידה שיש לי להגיד, אני אוהבת אהבת נפש את גדיר, אני אוהבת את הילדים בעזה שאני... אני אספר לכם, אני גדלתי, להורים שלי היה מילקבר ביהודה המכבי, בתל אביב, והיו לי כמו שני אחים, הפועלים שהיו לנו, מוסה וחלד, הם היו כמו אחים שלי, והם מעזה, והיום הם בעזה, ואני חושבת עליהם ואני בוכה, כי אני לא יודעת כאילו בכלל אם הם חיים או מתים או מה קורה איתם, ו... אבל אנחנו חייבים להגן על עצמנו, זה המסר היחיד שיכול לעבוד כאן, שסביב כל ההזדהות שלנו, עם כל מי שנמצא בכל מקום שהוא, בסוף אנחנו חייבים להגן על עצמנו, אין לנו מקום אחר, וזאת הדרך היחידה שלנו לחיות כאן. אני גם רוצה להגיד אני... רגע, גדיר, אחר כך גיא, ואחר כך ניתן לידיד גם, וליאל ו... גיא, בבקשה, אני דיברתי קודם. אני רק רוצה לדבר שאני הייתי, אבא שלי קבלן. כשאני הייתי קטן, היו לנו המון המון פועלים מהמגזר הערבי שעבדו ביחד איתנו. עבדו עם אבא שלי. באחד מהפעמים הייתי בין אולי 3 או 4. אני לא אשכח את זה בחיים, היה מחסן גדול, גדול, גדול באחד מאתרי הבנייה של אבא שלי. ואחד הפועלים שלו, מרוב שאהבתי אותו, קראו לו פואד. מרוב שאהבתי אותו, הוא נכנס למחולה הגדולה הזאת, והיה שם חשוך, ואני צועק לו, פואד, תיזהר, יש במחולה ערבים. זה מה שצעקתי לו, בתור ילד בן 4. עכשיו, מה שזה אומר, שזה מתחיל ממקום בעייתי אחר. בול. נשיקה למצח, גיא. זהו. אני אלך איתך רגע, גיא, סליחה שאני קוטע, אבל כשאני אצייר היינו בצופים ונוסעים בשל לילה, ומי היו החוטפים באש לילה הזה? ובאיזה שפה הם דיברו? נכון. למה? וזה עובד לשתי הכיוונים, אגב. לגמרי. לגמרי עובד בשני הכיוונים. לא יודע אם תמיד, לא הייתי בכל מקום, אבל אנחנו צריכים להבין שברגע שאנחנו רוצים לבטל מישהו אחר, זה יתפוצץ לנו לפרופיל. אנחנו צריכים להתרכז בנו. מה אנחנו רוצים? כשאנחנו קובעים למישהו אחר, זה לא יעבוד. אגב, זה גם לא עובד לחמאס בדרך כלל. רק במקרה הספציפי הזה, שהוא מנסה לקבוע על עצמו. ומכיל את עצמו גם על ערביי ישראל ומצליח. זאת הבאסה שלנו כרגע. עידית, את רוצה להגיד משהו? סליחה, גדיר, בואי, תגידי ואחר כך עידית. אני רוצה להגיד שבאמת כמו במפגש שהיה לנו, שאמרתי שאין פתרונות קסם, וכשהתכוונתי שאין פתרונות קסם, לא התכוונתי שזה קל, להפך, זה מאוד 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 מאתגר להתעלם מכל מה שמסביב וכל מה שאני רואה בבן אדם ואני יודעת עליו ולהסתכל רק על הלב שלו. זה דבר מאוד מאוד מאתגר, באמת ללמוד להתחבר מלב ללב. כי בדיוק כמו שגיא עכשיו גם אמר, אנחנו כולנו גדלים עם סטיגמות, אנחנו כולנו גדלים עם דברים או מחשבות מסוימות, והנה בתור ילד בן 4, המשפט הראשון שזה עלה לו, והוא אמר את זה, זה מתחיל ממשהו שהוא מאוד מאוד ישן. ברגע שאנחנו רוצים לחצות את כל הדברים האלו, זה מאוד מאתגר, ולהסתכל על הלב. אבל אם באמת נצליח לעשות ולחבר בין לבבות, אוקיי? אנחנו באמת, באמת, באמת לא נצטרך סיפור, לא לבנות סיפור, ולא, שום צד. אף אחד לא יצטרך לספר את הסיפור שלו, אף אחד לא צריך להיות הצודק או המגין או התוקף, שום דבר. אם אנחנו באמת מצליחים לחצות את האתגר הזה,
ולחבר, להתחבר מלב ללב. אבל אני רוצה להזכיר משהו לכולנו, אני תמיד מזכירה את זה לכולם מסביבי. תזכירו, ואמרתי את זה במפגש שלי, שיש אנשים שאנחנו חושבים שהכוח הוא בידיהם, אבל יש סיטואציות באמת שהכוח בידיהם, שמסתכלים עלינו מלמעלה, יושבים בכיסאות שלהם, אוכלים פופקורן, וברגע שמשהו נרגע, הם שופכים עוד טיפה בנזין. אז לזכור, ובאמת להתחבר מלב ללב, ושנמשיך להיות חזקים, ולא להסכים לאף אחד להכתיב לנו שום דבר. אני אוהבת אתכם, אוהבת את כולכם, ונהניתי מאוד. אנחנו אוהבים אותך, גדיר מאוד. אני הולכת, מקווה שאתם בטוחים. אני הולכת לראות גם את ההקלטה הזאת עוד פעם. כל הכבוד. גדיר, תודה שהצטרפת. אנחנו ממש שמחים שאת איתנו. לגמרי. אוהבים אותך. ולא בגלל שאת ערבייה, בגלל שאת בן אדם. בגלל שהיא בן אדם. והילד שלי אמר לי את זה, שהוא בן 8. מרגדיר. כאילו, מה שרציתי להגיד, אני אחדד, כי בימים כאלה זה מצריך חידוד, זה לא משנה מאיזה מוצא, זה משנה מה אתה. נכון. נכון. מה יש לך להגיד? יש לך משהו להגיד, אני רואה. יש לי תמיד מה להגיד, אבל אני יכולה רק להגיד תודה. אני באמת לא התכוונתי להתחבר, לא התכוונתי, ומהרגע שהתחברתי אז לא יכולתי להתנתק. ימים קשים, אין מה להגיד, ימים קשים. רצף מדהים בכלל, אחורה הולכים ככה שנה וחצי. קודם כל אני מודה לאייל מעוז שהלך, אבל פשוט המילים שלו חדרו עמוק, ולקח ככה את התמצית של השיעור שלו, ופשוט הלביש את זה על המקרה, ובעיניי זה היה מעורר השתאות. מחר אנחנו בוחנים אותו על זה, מחר יש לנו שיעור. אני חושבת שזה היה פשוט מדויק, ואני חושבת ש... אני באמת הייתי רוצה, אני חושבת שבאמת עולם השיווק, אחד הדברים המדהימים, זה באמת היכולת לספר סיפור עם מסר ולדייק בו, ואנחנו נמצאים במקום מאוד נכון מהבחינה הזו, ואולי אנחנו צריכים לקחת את כל מי שיודע שיווק, ולעשות קצת תרגילים לעצמנו, ככה קצת לחשוב עם עצמנו איך עושים את זה, או מה, איך אנחנו צריכים לספר את הסיפור שלנו, כי יש פה סיפור שהוא גם טוב, והוא לא בהכרח סיפור של כנגד מישהו, זה סיפור שלנו, זה סיפור שהוא כל הזמן חוזר על עצמו, כאילו בא לך לעשות משהו שישנה את התודעה, שקצת קצת ישנה את השיח, ירחיב אותו. זה תסכול, בלי זה תסכול שכל הזמן אנחנו כאילו מגיעים לאותו מקום, ככה אני מרגישה. זהו, אבל תודה על השיח הזה, היה לי מרתק. תודה. עוד משהו אחרון שאני רוצה להוסיף על מה שאידית אמרה, קודם כל תודה אידית, אוקיי? שאנחנו, כמו שאמרת, אנחנו יום אחרי חג, טניה, אבל אנחנו באמת, אנחנו תמיד צוחקים על הדגים שהזיכרון שלהם כל כך קצר, אבל אני חושבת שהזיכרון של בני אדם הוא אפילו יותר גרוע, כאילו שאתה עם השכל הכי משודרג בעולם, אבל הזיכרון שלך על הפנים, כי זה קורה כל שנה, כל שנה, כל שנה אותו הדבר, אנחנו צריכים באמת לזכור הפעם לא רק לעבור את זה, בסוף נעבור את זה, לא משנה, איך, אבל אנחנו נעבור את זה. צריך להסתכל שאם תהיה פעם הבאה, איך למנוע שתהיה פעם הבאה. זה מה שצריך לעבוד עליו ולהסיק תובנות. שזה כמו שאמרו שצריך להפיק לקחים יום אחרי הקורונה, זה אותו דבר גם פה, יום אחרי כאילו הלחימה, מה עושים? בגלל זה אני אמרתי שאת ההקלטה הזאת ישירות לעבר למשרד ההסברה, וזה שהוא יבין באיזה מצב אנחנו נמצאים. אנחנו צריכים להסביר לעצמנו קודם כל ולהבין. כלילה, את רוצה להגיד משהו? את מאוד עייפה. את עובדת קשה בשבילנו. קודם כל, את מקסימה, טניה, תמיד נמצאת בראש, מנהלת את כולם, רגישה לכולם, באמת. אני מסתכלת מהצד ואני פשוט נפעמת כל פעם מחדש. כל הכבוד לך, באמת. תודה. הכל בגללכם, אתם... יצרתם את הייצור הזה, עכשיו תסבלו. לא, אז זהו, אז אנחנו לא סובלים, אנחנו מאוד נהנים, ובקשר לפגישה גם לי יצא להיכנס מאוחר, כי לא הצלחתי מההתחלה, אבל מה שבאמת עולה מכל
דברים שהוצגו פה, שבסופו של דבר אנחנו כולנו בני אדם, וכל אחד שיגיד את המסר שלו ויגיד מה הוא מרגיש, מה הוא חושב, זה ייצר את הגל, ייצר את הגל שבסוף ישפיע. אנחנו מדברים על חוכמת ההמונים, על החוזק של ההמונים, אז המפגש שלנו, אפילו שאנחנו מספר אנשים לא גדול, מדברים פה על 50 מיליון עוקבים וכן הלאה, אני חושבת כל דבר שאנחנו עושים זה ניצוץ, שיכול לייצר את היצירה הגדולה, ולכן יש לזה חשיבות מאוד גדולה, למפגש שלנו ולשיח של כל אחד עם השני, והתעודה תייצר. אני אישית בן אדם אופטימי, הרבה פעמים צוחקים עליי, אבל אני באמת מנסה לראות את הנקודות אור, ואני חושבת שהמפגש הזה יצר לי נקודות אור, המשיך לייצר לי נקודות אור, בהמשך לדברים שאני רואה מסביבי, שכולם נוצרים מהאנשים הקטנים, לא מההסברה הגדולה ולא מהשיח בטלוויזיה או בערוצים המוניים, אלא באמת השיח בין בן אדם לשני, את התחושות שלו ואת האמונה שזה יכול להסתדר. ואני חושבת שאנחנו גם במפגש הזה עושים את זה, ואני שמחה, אני שמחה שזה נעשה, וזה נותן לי, מחזק אותי, כי באמת זו תקופה לא פשוטה ומטלטלת עם כל המראות שאנחנו רואים. אז תודה לך, טניה, על המראות. תודה לכם, אני לא סתם אמרתי שאתם יצרתם את הייצור הזה, כי בעצם אתם יצרתם את הסביבה הזאת שבה אנחנו יכולים להיפגש עם אנשים כמו אסף ואחרים, וההקלטה הזאת תישאר, והסטודנטים ובכלל אנשים יראו ויגידו, וואו, פשוט אפשר להיפגש ולדבר, אפילו על דברים כאלה, אפילו בזמנים כאלה, וגם אם לא נמצא פתרון פה היום, אנחנו שמחים שאנחנו מדברים מתוך האקדמיה, ולא רק האקדמיה, אלא גם אנשים בחוץ ומבפנים, וביחד מנהלים שיח. זה, מזה קודם כל צריך להתחיל, שנדבר על הדברים. אז תודה רבה לכם, שיצרתם את המרחב הזה, שמאפשר לנו לעשות את זה. בלי זה, זה לא היה קורה. ארז נטע, אתם רוצים להגיד משהו, חברים? או שאתם רוצים לישון? אני רוצה להגיד משהו. סליחה שהמצלמה שלי לא עובדת. שומעים אותי? כן. אסף, אמרת משהו, אתה צריך לפרוש? אני צריך לפרוש, יש לי עוד... תודה רבה לך. אסף, תודה, זה היה ממש מרתק. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה ובהצלחה.